של הנשיא, מזכיר הצבאי, קהל נכבד, קודם כל אני מצטער אם אני שכחתי מישהו, אבל כולם מכובדים, עוזרי השרים, גם של שר החינוך וגם של שר הפנים, ברוכים הבאים כולם, אהלן וסהלן. כבוד רב נפל בחלקו של רשות קי לארח היום את כבוד הנשיא, המנהיג הדגול והאהוב מר שמעון פרס, ששמו הולך לפניו לא רק במדינת ישראל אלא בכל העולם. אני מודה לך אדוני ראש העדה הדרוזית שייח' מואפק טריף שבחרת איתי במקום שאליו יבוא הנשיא לברך את העדה הדרוזית לרגל חג הקורבן. כל הכפרים הדרוזים הם יקרים ומכובדים וטובים, אולם קיים מסמלת יותר מכל את החיים ביחד, את השותפות של ארבע העדות, נוצרים, דרוזים, מוסלמים ויהודים. לגור ביחד, לחיות ביחד, בשלום ובשיתוף פעולה ובאחווה. לא נסתיר, אדוני הנשיא, כי למרות שהיו ויש תקלות פה ושם, אולם העננה חלפה, ואנו שוקדים ומתעקשים על חיים שלווים ושקטים בשכונת הטבע האנושית היפה הזאת שנקראת כפר פקיעין. אנחנו אמונים למדינת ישראל ובאנו במשך כל השנים כדי להגן עליה ועל ביטחונה. אולם לצערי הרב לא קיבלנו את אותו יחס בחזרה. אנו עדיין לא ביחס ליישוב היהודי השכן שלנו. אני מתנצל על האזכור ביום חג ובאווירה החגיגית, אבל לא כל יום אנחנו זוכים לביקור של נשיא מדינת ישראל ובמיוחד מר שמעון פרס, איש החזון. איש השלום, מנהיג שבנה ועשה דברים גדולים וחשובים ביותר למדינת ישראל. וזאת הזדמנות שאני פונה אליך, אדוני השר, אדוני נשיא המדינה, בשם חבריי ראשי הרשויות, כדי שתסייע לנו במסדרונות הממשל, כדי שנוציא את הרשויות שלנו מהבוץ של תקועות. כמו כן, תרשה לאדוני הנשיא לבקש ממך כי תאמץ את פקיעין היפה כדי שתהיה פנינת הגליל בתיירות ובפנים של צפון הארץ על כל עדותיה ומרכיביה. ולשם כך אנו זקוקים לפיתוחו של היישוב עתיק היסטורי זה. ובכדי שיהיה יפה, יותר אותנטי במיוחד, וזה מצריך טיפול מעבר לסיוע הממשלתי הזעום הניתן לדברים האלה. אני אקצר ואסיים את דבריי בברכה חמה לבני עדתי העדה הדרוזית ולאחינו המוסלמים באשר הם בברכת חג שמח. באותה נימה אני מבקש להודות לך ולאחל הרבה בריאות
ואריכות ימים והמשך נתינה למען מדינת ישראל ולמען כולנו. ברוכים הבאים, כל העם תומכים, חג שמח לכולם ותודה רבה לכם. أيها الأخوة، فاتني أن أذكر بعض الأشخاص، فعذراً كبيراً سعادة القاضي المتقاعد أبو زايد فارس فلاح، أنت مكانك على رأسنا، والأخ أبو لطفي، أبو لطفي كمان رئيس مؤسسة بيت الشهيد الدرزي، كمان ما تأخذناش يعني نسيت، وأخونا وحبيبنا الأخ أبو ديران جدعان عباس المستشار السابق لوزير الرفاة الاجتماعي في البلاد، الكولونيل المتقاعد طبعاً الأخ جدعان عباس. تداري مع المصر الأخير عدات الدروزي كنا صديق إنا مسكيرت ومئاز شمسكيران في كلف شغلين אין נכנסים אליה ואין יוצאים ממנה. על דגלם של המנהיגים הרוחניים במשך הדורות נחרתה משימה קשה, לשמור על סודיות הדת בכדי לשמור על בני העדה כנאות החיים בתוך ים של עולים. בחוכמתם ידעו לקשור קשרים חזקים עם השלטון הקיים בכל ארץ שגרו בה, ושמרו על דם למדינתם ולשלטון. ולפני קום המדינה ידע המנוח שייח' אמין טריף, זיכרונו לברכה, בחוכמתו לקשור קשרים עם מנהיגי היהודים בארץ, ויכלו להנהיג את העדה תוך כדי שמירה על ייחודיותה ואחדותה כמדינות החי בארץ. ממשיך דרכו ונכדו שייח' מואפק טריף עושה הכל למרות הקשיים להביא את העדה לחוף מבטחים. אנו מאחלים כולנו לך שתצליח במשימתך. אני מתכבד להזמין שייח' מואפק טריף לדבריו ולברך את הכנסת. في هذا البلد الذي يعيش فيه أبناء جميع الطوائف من اليهود والمسلمين والمسيحيين والدروز على بساط المحبة من الاحترام المتبادل والذي به تجسدت روح التآخي والتعايش المشترك بين الجميع. أني مقدم برقاء حما إت بوخاك فودها نسي مدينة إسرائيل مارشي مونفيرس يديد إميت بحيبير يقار ابن عداء دروزي بكورخاء بحاجة قربان كان بكعين هيشوف عتيق המקסים והנפלא הזה, אחד המקומות היפים בארץ בו גרים להם יחדיו אזרחים טובים, בשכנות טובה, יהודים, נוצרים, מוסלמים ודרוזים, דבר המסמל יותר מכל את התמצית שאיפותינו לאהבה, פיוס ושלום. מכובדי הנשיא, אין זה סוד שכאן בפקיעין נשמרו במשך דורות סממונים דתיים חשובים לאחינו היהודים, כמו בית הכנסת, בית הקברות והמורשת היהודית העתיקה בזכות תושבי פקיעין ואבותיהם הנפלאים ובזכות המרקם המיוחד של היחסים והקשרים עם היהודים כאן בפקיעין. כבוד הנשיא, מכובדיי, זהו מפגש חגיגי לרגל החג ורציתי להביא לידיעתך נתונים משמחים אודותינו. אני שמח לבשר לך שבעדה הדרוזית מעל 2,700 סטודנטים לומדים במוסדות להשכלה גבוהה. صميم. فما تقديري ومحبتي لكل قرانا وسكانها إلا أن هذه القرية الممتدة جذورها في عمق التاريخ إلى العصر الحجري وربما قبله مثلت وتمثل اليوم مجسما مصغرا لبلادنا المقدسة، بلاد الديانات السماوية كلها. فلقد عاش وما زال في قريتنا الدرزي جارا للمسيحي واليهودي والمسلم. نعم، هنا وفي هذه القرية يتحقق حلم التعايش المشترك والجيرة الحسنة بين أبناء جميع الطوائف. برشوتكم أني أوفير لصفا الحي إسرائيل بتشغيل
שאנו חיים ביישוב מכל העדות, נוצרים, יהודים, מוסלמים ודרוזים, חיים באהבה, שלווה ובכבוד הדדי. בכוחה זה שמצאת לברך את בני העדה הדרוזית בפרק קיים, אינו כבוד לנו, ועל זה אנו מודים לך ומברכים אותך על בכוחה. ולשכם, אני מברך אתכם. בנסבת עיד אל-אדחא אל-מבורך, כל עם ואנתם בחיר, חג שמח, תודה. הייתה לי במדינות ערב בכמה משלחות, והתרגשתי לפופולריות, לקונסנזוס שגם שם אתה מייצר. לא אשכח את המפגש בדוחה, שחשבתי ואמרתי לו גם לנשיא, אם הוא ירוץ מול אלפני, הוא ייקח אותו שם. אני רוצה לומר לך שכפר קיים זה דוגמה, כשם שדיברו כאן, לדו-קיום אמיתי, כנה וביושר. אנשים אוהבים כל מי שחי כאן. והדרוזים כאן במשך אלפי שנים שמרו על אורח חיים נכון, גם שהיה מצוקה ליהודים, גם שהיה מצוקה לנוצרים וגם למוסלמים. עשו הכל כדי שהכפר הזה יהיה איתן בקונטרול אמיתי, וככה ממשיכים. אנחנו, כשיעץ איתי לכבוד השייח על הביקור שיהיה כאן, אמרתי לו שעשית את הדבר הכי חכם, אולי מבקיעים כאן תצא בשורה שכל פעם... בוא נצבא אברהם להקריב את בנו אשר אהב למען האל, בסערת רגשות נסתרת, אך נרמזת בסיפור המקרא. התכונן אברהם למלא אחר הציווי האלוהי ללא עוררין. בנכונותו זו הוא טבע מופת של הקרבה ומסירות נפש למען אמונתו. הלקחים מהדרמה המתוארת עבורנו בני האדם אינם מועטים. הערכים והנורם שהונחלו לנו ברכותיה אינם טילים. אברהם מוכן היה למסור את היקר מכל, מכוח האמונה בצדקת דרכו. אברהם פתח לאלוהים בעיוורון מלא, אך בביטחון מוחלט, חשיבת האומה העברית העתידה להתפזר מחייבת אותו ברמת ההקרבה הגבוהה ביותר. אולם הצדק האלוהי לא אפשר העלאת אדם חף מכל פשע כעולה, ובכך טבע את קדושתם של חיי האדם תוך שלילתן של מסורות עתיקות יומין שלא הכירו בקדושה זו.